עבר הרבה... שמור, עשית להם התקף לב בטח. שקט! אוקיי. היי חברים, ברוך הבא. עבר קצת זמן. אני יודע, עבר קצת זמן. הרבה. קצת הרבה. יותר מדי. 2024! 2024! אולי תעשה ספיישל. 2024! אולי תעשה ספיישל. סבבה. נפל לי הטלפון. היה. בכל מקרה. זה הולך להיות סרטון ארוך. שקט ג'וד. ספיישל 2024! כן, סרטון ארוך לספיישל. נעשה מרתון. דרך, תכוון עליהם. גם יצאה עונה חדשה עכשיו, בדיוק. בום. כן, אני יודע. יאללה, יונתי, אתה רוצה להצטרף אליי? להצטרף? כן, אני צריך להביס 15 אויבים בזירת הטירוף או בקרב מכריע זוג. חבר'ה, אם אתם רוצים נעשה לייב, אז או שתגיבו או שאורי יעשה סקר. משהו... יונתי, תצטרף אליי. תשלח לי בקשת... לא, אני אשלח לך הזמנה. רגע, לא, אתה תהיה הלידר. שלח. הזמנה. שוב. קדם בוא לשחק. רגע, אתה רוצה גם עם אביה, אם היא רוצה? לא. אביה, עושים סרטון. לא. לא. אביה היא לא. אורי, אתה מדבר מרושע בסרטון יוטיוב. לא. כן. מי מדבר מרושע? מי? אוקיי, אנחנו... היי. לברון ג'אנס! יאללה, אתה מוכן אותי? אתה מוכן לעשות בלגניזם גדול גזיזם בדביז'ן? בדביז'בם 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 בדביז'בם. אוקיי, קדימה. יו, אחי, יש כאן מישהי עם הסקין האהוב עליך, תראה. בקבוצה השנייה. לא אכפת לי. הסקין הזה שבאמת לפני חצי דקה דיברת איתי עליו. כנראה הברודסטארס שמעו אותי. וראו שאני הסתכלתי על זה ליותר מכמה שניות. הוצפתי את כל הפצצה. הם חזקים מדי, אני אגנוב להם. שלופיק. שלופינג. שלופינג. אני רק פוצצתי אותם. אני רק ניטרלתי את הפצצות שלך. תפסיק. תפסיק. לא, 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 למה? למה שתעשה את זה? לא, לא, לא. תציל, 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 תציל. כן, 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 יופי לך. מזל טוב. אני גם ככה לא תוקף, אז אני אתקמפר. אל תתקמפר, זה לא מנומס, זה לא מנומס. היי, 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 הוא זכה בהם ביושר. לא, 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 לא. אחי, הורגים אותך. אני אקח. יודי, עכשיו כולם שונאים אותך. יודי, רוץ, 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 רוץ. Don't worry about me. Worry about me. משמיני. משמיני. רגע, זה קופירייט. לא יכול. אתה גם ככה זייפת לי כל דבר. יהיה מעצבן, כל דבר שאתה אומר זה זיוף. אתה פשוט מזייף חיים אמיתיים. אוקיי, אין סיכוי שננצח, המשחק יסתיים. אפשר לקלל? לא. רואי, יונתי, זה מה שקורה שאני מקשיב לך. שחררתי את זה. גם את הפלוץ. יונתי, אתה יודע מה בא לי לעשות? חכה, נדפק לי משהו בבוא. בא לי לשלוט במישהו. כשאני אומר שבא לי לשלוט במישהו, אני אומר שבא לי לשלוט טוב, במישהו. אורי, תעשה את הסרטון הזה סולו, למה אין כוח כבר לבוא. מה אמרת? זוג? אוקיי. זוג? כן, זה משימה, זה משימה. אז אני הולך לשחק ולשלוט באנשים עכשיו. תראו, איזה מגניב זה, תראו איזה מגניב זה, אני אוהב את זה. זה אותי אהוב עליי. איתה, אז היא אוהב אותה, אורי חולה. אתה חולה עליי. אתה אוהב אותה. לא, אתה השווצת שהיא קיימת. אתה לא הפסקת להשוויץ לי שהיא קיימת ואני יכול לקבל אותה עכשיו. אני אמרתי לך, תיקח אותה. ועכשיו אתה אוהב אותה. ברא, אני אוהב את האולטי שלה. ואותה. ברא. יו, אחי, מה זה? ספליש! קיבלת רע על הפרצוף. אורי, מה אתה אומר על זה
שנוציא את פאפי מוקדם יותר, וככה... יהיה לי יותר זמן בסטמבל גייז. לא! ברול סטארס! לא, אני רוצה במחשב... סטמבל גייז... יהיה לי יותר זמן בוול לייף. מה יש לך עם סטארס? כי אתה מדבר איתי, אז זה מלחיץ אותי. מתי? אז אני משחק, אז המוח שלי כזה, בוא ננסה להרגיע אותו. סטמבל גייז. תראה אורי! זה הולך להיות פוקימון ממש, זה הולך להיות פוקימון מהלולה, שזה מממד אחר. זה יכול להיות המדוזה, דוזי. רוצה? יכול להיות יתוש שרירי בטירוף, ויכול להיות פונפון ענקי שרוקד. זה עוד 47 דקות, אתה רוצה? לא, אני לא רוצה להעביר את זה לסרטון של פוקימון גו. בוא נראה. עוד דמויות טובות. לא, גם ככה צריך להוציא את פאפי תכף. אני אנסה את סרג'. יונתי שקט. למה אתה כל כך רוצה לעשות את זה? כי אני רציתי אותה כל הזמן הזה. אני יכול להישבע שזה נראה כמו סקין של דארי לשד הזה. שד הזמני. What the hell? לא, אני עם תיק, בסה. לא, אני עצוב. אורי אוהב את תיק. כן, אבל הוא חלש. כן, הוא חלשלש. הוא חלשלש כמו לש. הוא חלשלש ולש. למרות שהוא עשוי מברזל. חלש. מכה טובה מאוד. מכה מגניבה מאוד. מכה מגניבה יותר. I feel good. Na. I feel good. אני דור משוגע. אני רצח את כל מה שבדרכי. רצח. קרל, לא, קרל המסכן. קרל המתוסכל. אני הצורה הכי חזקה של סרג'. אוי לא, חבר שלי נרצח. חברי הטוב. You just shared your location. You can't just do that. You all can't. בזמן שאני באוויר ניצחנו. כל הכבוד לך. סרג' יא אוי, מאמה, אני מזה שתעשה ועוד קצת אתה מלך היה זה מה? נראה לי שאני אשחק באזור חם עם המלך שלי דאריל. מה אתם רוצים? תכתבו לי בתגובות מה הדמות האהובה לכם. אם זה לא דאריל אני נשבע לכם, אני בא אליכם בלילה, אני רוצח אתכם, חונק אתכם. טוב, אתם יכולים להרגיש חופשי לבחור איזה דמות שאתם רוצים. אם זה לא דאריל אני רוצח אתכם. אני רוצח אתכם. אוקיי, חציל, בננה, קומוס משהו, הבנתי. מה זה? מה? וומן. מה הקטע? אורי, אתה יודע איך עוברים את שלב 3 במקרים? רובה.
מה? אתה יודע איך עוברים את שלב 3 בחדר וחצי 2? לא. שלב ראשון הצלחתי. אני לא אוהבת את השלב הזה. מעניין אותי, יש דמויות עם כזה. מה? דברים מגניבים כאלה, סופר טעינה. וגם יש את זה, שזה דאריל, שהוא המלך, הוא המלך של כל העולם, הוא הכי טוב מכולם. הוא המלך המדהים והחתיך והסקסי. סלח לי. מה אתם מעדיפים? אתם מעדיפים את דאריל או דמות אחרת? תכתבו בתגובות אם יש תגובות. אני מעדיפה את ביט. אביה, לא שאלתי אותך, אני שאלתי את הצופים. אתה שאלת את כולנו. שקט. שקט עכשיו. זה לא יפה לך להיות מה מדהים ומה לא. צריכה לבחור לאט לאט. אם אני לא מרוצה מהתשובות, אז אני אראה אותך בקרוב. בקרוב מאוד. או, זה לא נחמד, זה לא מנומס, זה לא מנומס. אני... דורסים אותי בכביש, דורסים אותי בכביש. נקמה, זה מה שקורה, זה מה שקורה, זה מה שמגיע לכם, זה מה שמגיע. היי לך דובי קטן, מה אתה עושה כאן? מה? זה חמור. אוקיי. קולה. זה מעצבן שאתם מנסים לעצור בידינו. ייי! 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 איזה מר... אני חוגג. יואו! נדיר, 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 נדיר! ייי, הוא מתפוצץ. פיצוצים, פיצוץ גדול מאוד. 8. הבכיינית אביה. תפסיקי לבכות לבכיינית. נדיר במיוחד. כל בלאולר. נדיר במיוחד. מכפיל תוקנים. עוד כאלה לקיט. וגם יעלמים. כן, זה כן. וואי! אני ממש מתרגש שאני אקבל את קיט. ביפ. אביה. מה משמעות החיים? לא, אני לא אוהב שניצלים. אין לי משמעות בחיים, זה אומר? נכון, אין לי משמעות בחיים. אין לי משמעות. מה המשמעות שלי? בדיוק. אז למה אתה אומרת שניצל? דאריל, אין לך סיכוי, אני משופר יותר ממך, זה חשוב. אם זה דמות, אותה דמות נגד אותה דמות. אומייגאד! אוי, לא, אתה לא עשית את זה רגע. אני יודע שאתה לא עשית את זה רגע. אם היית עושה את זה הרגע, הייתי רוצח אותך. רגע, עשית את זה רגע? באמת? ברצינות? מה? באמת? עשית את זה רגע? באמת? ברצינות? וואו, לא הייתי מאמין. יש לי משהו להגיד לך. ספין, זה דבר ראשון. דבר שני, וואה. ודבר שלישי, ודבר שני, וואה. דבר שלישי, תהיה בשקט. אני חזק מאוד. אני הגובלין. אני הגובלין של הכוח. האויב כבש אזורכם. עלינו לכבוש אזורכם אחרת. קדימה. אתם יכולים עכשיו. קדימה, אני מאמין בכם. אני מאמינים בכם.
קדימה, עכשיו. כל עוד אנחנו יכולים. כל עוד יש לנו סיכוי, קדימה. נו, למה זה קיים? למה המשחק הזה ככה? זה ממש לא כיף. אני אנסה שוב. מיסטר פי, למה אתה איתי? למה אתם כאן? אני אמרתי שוב, כי אני ציפיתי שאתם לא תבואו. למה? טוב, אני אנסה שוב. זה כיף. מאוד. אביה משחקת בתוק הבוקר. אתה יודע מה זה? כן, אני יודע מה זה אביה. אני שחקתי בזה בילדות שלי. זה היה ילדות טובה. ילדות מאוד טובה. למה אתה לא ממשיך? כי אין לי כוח להמשיך. לא מצאתי לעצמי זמן פנוי. כאילו זמן פנוי שבאמת בא לי לשחק בזה. אתה יכול אפילו לקנות שם דברים, תראה. אני קניתי שם דברים. אפילו את מה שאתה מדבר. לא את. אני מדבר עליו, הוא ממש הציל. לא! ייקס, לא! אני חייב להרוס את הדבר הזה של 8-ביט. נראה לי שבהתחלה ברול סטארס היה מוד בקלאש רויאל. הדמויות של ברול סטארס התחילו כמודים. נראה לי. ייי! ניצחנו! הניצחון המתוק שניצחנו. אנחנו זכינו בניצחון מתוק. מורטיס. לולא היית בן אדם אמיתי. M&M's. סרג'יק. בל. פרנקנשטיין. פניווייז. רייקו רוטריבר. רגע, עדיין יש את הסקין הזה שהיה לו? אני זוכר שהיה לו סקין כזה. מעניין אותי. כאילו ריקו המרושע הזה. לא, כבר אין לו את זה יותר. זה היה סקין חינמי מגניב בטירוף. בוא נראה. יש רכבת. צ'ק. הינק. קורדליוס. בואו נראה. מה אתם רוצים שנעשה בפרק הבא? אני הייתי אורי, אתם הייתם ויאללה ביי.